טוב, אז אם אתם זוכרים, מי שזוכר, זה עוד, זה נמשך מתחילת השנה כמעט, אנחנו מדברים על זוגיות. ואיך לבנות חיי משפחה, משפחה יהודית, בצורה חיובית, טובה. ו... אנחנו דיברנו על כל מיני, כל מיני נושאים, והיום הנושא ש... שחשבתי לדבר זה על על התקשורת בזוגיות, תקשורת בין בעל ואישה. ונתחיל מזה שפעם הגיע אליי זוג, בעל ואישה, שאומרים, הבעיה שלהם, אין ביניהם כמעט שום קשר. הם חיים ביחד, בית, ילדים, משפחה, סעודות שבת, הכל בסדר, הכל רגיל, רק אין קשר כמעט ביניהם. אין שיחות, לא מדברים, אין, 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 אין משהו של אין, שיתוף פעולה, איזושהי השתפכות הלב, כלום. הכל פונקציונלי, הכל טכני. כל מה שהם עושים, הכל טכני. ואישה אומרת, זה קשה לי ככה לחיות, והיא אומרת אומרת שבעלי הוא כמו אוטיסט כזה, הוא גולם כזה, שלא... לא אינטראקטיבי. הוא ככה בעולמו הוא חי ב... והיא מביאה דוגמה כזאת. הם גרים שם באיזשהו מקום, באיזה עיר, והגיע לקרוב אליהם, הגיע שם איזה טרקטור, לעבוד שם בגינה, לעשות שם משהו באזור, והוא חופך שם משהו. בעלה רואה את הטרקטור הזה מהחלון, ואומר, או, oh, הוא יכול שם לגעת בגדר וזה וזה, אני אגש, אני אסתכל מה הוא עושה שם, שהוא לא ייגע בגדר. Mm -hmm. והוא יוצא לדבר עם הטרקטוריסט הזה, ורבע שעה, חצי שעה, שעה, לא חוזר, בעלה לא חוזר. אחרי שעה וחצי, היא יצאה החוצה לחפש איפה הוא. ואז מה היא רואה? שהטרקטור לא עובד, הוא וטרקטוריסט, בעלי וטרקטוריסט יושבים ככה גב על גלגל של טרקטור, שותים קפה, גזייה שם כזה, פקל קפה, גזייה, יושבים, שותים קפה ומדברים. היא אומרת, ב-20 שנות נישואים שלנו לא היה לי שעה וחצי שהוא ישב ודיבר איתי, למה הוא מדבר עם טרקטוריסט? למה הוא לא מדבר איתי? ואני שואל אותו, למה אתה לא מדבר עם אשתך? אז הוא אומר, אין לי מה לומר לה. היא גם ככה הכל יודעת. אז... אז מה שאני חשבתי להציע לכם, שאנחנו נלמד איך לדבר, איך ליצור קשר בזוגיות, ואיך לעשות ככה שכן יהיה מה לדבר. ונתחיל מזה שזאת אומנות, לדעת להקשיב. זה לא דבר פשוט, לא מובן מאליו. ואחת הבעיות הגדולות בזה שאנשים לא יודעים איך להקשיב, זה בגלל שהם לא מבינים שתפיסת עולם שלהם שונה מאוד מתפיסת עולם של מישהו אחר. ואנשים לא, לא קולטים את זה. יש כזה ניסוי בסוציולוגיה. שעושים כזה דבר, לוקחים, רואים קבוצה של אנשים, מראים לאחד מהם תמונה, ששם בתמונה כל מיני עניינים שם, יש כל מיני שם, בתים, חיות בחוץ, מחוץ לבית שם, דשא, יש עננים, מטוס בשמיים, כל מיני עניינים. ואז אומרים, תסתכל על התמונה הזאת במשך דקה, לכולם נותנים אותה תמונה, סליחה, לכולם נותנים אותה תמונה, תסתכלו על מה שבתמונה במשך דקה, תסגרו תמונה, ועכשיו תכתוב מה היה בתמונה, תתאר את התמונה. אז כל אחד כותב מה שהוא ראה בתמונה. ואז שואלים אותו, מה אתה חושב? מה שאתה כתבת, שאתה ראית שם חתולה וכלב וה... והבית ו... ומילונה של כלב שם, והדשא הירוק, מה שאתה כתבת את זה. הרי כולם רואים את התמונה. מה אנשים אחרים, איך הם תיארו את התמונה הזאת? אז הוא אומר, גם. פחות או יותר ככה כמוני. ו... אולי מישהו תיאר שם מטוס ועננים ואנטנות ו... ודודי שמש על הגג? כן, יכול להיות שככה מתארים את זה, אותה תמונה. כן, יכול להיות. מה אתה חושב? כמה אחוז... מאלו שהיו פה בחדר, כולם ראו את זה, תיארו את זה כמוך. אז התשובה הממוצעת זה 65 אחוז. זאת אומרת, כל אחד היה יכול לתאר בצורה אחרת, אבל כנראה 65 אחוז מכולם תיארו את זה כמוני. ואתם יודעים כמה באמת תיארו כמוהו? כן. כן, קרוב, פחות מ-20. 17-18. זאת אומרת, הניסוי הסוציולוגי הזה מראה שיש לנו אשליה שאנשים אחרים קולטים מציאות כמונו. אבל זאת אשליה, זה לאו דווקא, או להפך, דווקא לא. זה ש-17 אחוז, 17-18, זה אומר שרוב המוחלט, יותר מ-80 אחוז, חשבו אחרת ממך. אבל אנחנו לא קולטים את זה ככה. יש לנו אשליה. אז כשאתה מבין את זה, אתה מבין שאתה צריך גם ללמוד להתייחס לבן זוג שלך, בת זוג שלך, באותה מידה. זאת אומרת, אתה מבין... שיכול להיות שהיא קולטת מציאות מאוד מאוד שונה ממך. רוב הסיכויים שהיא קולטת, שונה מאוד. אני לא מדבר ש, שכל אחת יש לו רשתית שלו והוא רואה גוונים שונים של אולטרסגול. זה, לא, זה לא הנקודה כאן, אלא שזה בגדול רואה אחרת. בגדול, כן. למה יש את האשליה שהוא חושב כמוני, שהוא תופס כמוני את כי לאדם יש, יש יצר כזה להשליך את אישיות שלו לאחרים. הוא חושב שכולם כמוהו, כי הוא הרי אידיאל, נכון? למה הוא אידיאל? נכון, היה ככה וככה וככה, אבל בסופו של דבר, סך הכל אני יצאת, יצאתי בסדר. אז הוא קולט את עצמו בתור, בתור אה, הוא בסדר, והאחרים גם בסדר, כמו, כמו מי בסדר, כמו. זהו, אז, אז אנחנו עושים צעד ראשון באומנות התקשוב, אומנות הקשר זוגי. צד הראשון, אנחנו מבינים שזה דבר שצריכים ללמוד אותו. הוא לא, טי... לא אוטומטי, הוא לא טבעי, הוא לא מעצמו. זה צריך לדעת להקשיב. זה, זה צד ראשון. צד שני. זה... זה דבר שהוא מאוד מאפיין דווקא גברים לעומת נשים, אבל זה גם קורה אצל נשים, יש היום בלבול גדול מאוד בעניין של גברים, נשים וכולי, אבל בגדול, מה שיותר, אם אנחנו חושבים במונחים סטריאוטיפיים, זאת אומרת, בכיוון כמו שיש ספר ישן כזה מפורסם של ג'ון גריי, נשים מנוגה, גברים מעדין, נשים מנוגה. אז זו חשיבה סטריאוטיפית כמובן, יש ככה ויש ככה, יש כל מיני, אבל בגדול יש משהו שהוא יותר מאפיין גברים, יש פחות מאפיין, ויותר מאפיין נשים. אחד הדברים שהוא מאפיין גברים, וזה אחת הטעויות גדולות שגברים עושים, הם נותנים עצות לנשים שלהם. הם פותרים בעיות. אישה באה, מספרת איזושהי בעיה, אז, אז גבר פותר את זה צ'יק צ'אק. איך הוא פותר? אז הוא אומר, אז אל תלכי יותר לדבר עם דודה שלך, עם ה... או אז תמכרי את האוטו הזה, תקני אותו אחר. אז תגידי למוכרת שאת, שאת רוצה נעליים צהובות. מה הבעיה? על כל בעיה יש פתרון, יש ביטוי כזה, כן? על כל בעיה קשה ומסובכת, יש פתרון קל, מהיר ולא נכון. אז, ה... אז זה דבר שהוא מאפיין צורת החשיבה של גברים. יש בעיה, רק פתרון. אבל, באמת זה לא כל כך, לא כל כך מוצלח. למה זה לא מוצלח לפתור בעיות לאנשים אחרים? בגלל שיש כל מיני סיבות לזה, אחת מהן זה שזה, זה יש בזה מין התנסות כזאת, שכאילו אתה יודע מי לא יודע איך לפתור, היא. זה אחת הבעיות. בעיה אחרת זה שנגיד אתה כן גאון בפתרון קונפליקטים, פתרון בעיות, ואתה... אבל זה מוחק אותה, אתה כאילו מפתח בתלות בת בך, וגם זה דבר לא כל כך מוצלח. והרבה פעמים אישה מספרת לך, על הקונפליקט שלה עם בת דודה, או עם הקושי שלה בלשלם שם ב בחנויות, אם לך להסתדר עם ויזה וכל מיני עניינים, כל זה לא בשביל שאתה, שאתה תעזור לה לפתור בעיה, אלא היא רוצה קשר. ואתה במקום קשר נותן פתרון. וזאת הבעיה. הרבה פעמים אצל אנשים יש סלט בראש, וכשהם מתחילים להסביר לך מה הבעיה, אז הם תוך כדי שהם מדברים, הם, הם חייבים כי אדם צריך להסביר את עצמו, אז הוא מסדר את זה על פי, שם את זה כאילו לפי מגירות, לפי המדפים וכל זה, וכשהוא סידר, הסביר לך מה הבעיה, אז הפתרון הוא בעצמו מבין אותו. הוא לבד יודע מה צריך לעשות. הוא לא צריך אותך, הוא צריך רק אוזן קשבת, שאתה תקשיב. לא שאתה תפתור. כי לתת פתרון מהיר, קל, פשוט ולא נכון, זה, זה כל אחת יכול. לא צריך בשביל זה להיות מי יודע מה. לכן, מה שבעל צריך לעשות כשאשתו מספרת לו משהו, הוא צריך להקשיב, ללמוד להקשיב. Uh, ובכלל, אני חושב שיש גם, uh, יש גם, uh, זה לא בדיוק לגמרי ככה, זה קצת מלתי די אבל בכל אופן יש כזה, uh, אחד החטאים שאנחנו עושים כל יום, שאנחנו מתוודים על, על החטא הזה, הוא נקרא יעץ נורא. כן, שמנו, בגדנו, גבזלנו, דיברנו דופי, ויעץ נורא. אז יד צנורה זה משהו אחר, זה בדרך כלל לתת עצה שהיא רעה לו וטובה לך וכל זה, אבל אני חושב כאבק של עצה, של החטא הזה, זה גם לתת עצות לאנשים אחרים. לא כדאי לתת עצות. תעזרו להם לקבל החלטה. זה מה שצריך לעשות. אומרת, הוא בא אליך עם הבעיה, לא יודע אם ללמוד ביולוגיה או פסיכולוגיה, אז אתה יכול יחד איתו לנתח מה הדחף שלו ביולוגיה, מה, מה עוצר אותו מפסיכולוגיה. אתה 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 ואז אתה תראה שהדחף שלו בעצם זה כמה הוא מרוויח הפסיכולוג וכמה הוא מרוויח ביולוג. אז אתה יכול להסביר שהשיקול כלכלי הוא פחות משמעותי מאשר, מאשר אה, נטיית הלב, למשל התחושה שאתה עושה בדבר שאתה אוהב אותו, אוהב לעשות אותו, שאתה נהנה מזה וכולי וכולי, וכו כן? אתה עוזר לו לקבל החלטה אתה לא מחליט במקומו, אתה לא מכוון אותו להחלט, להחלטה שאתה כבר יודע מה נכון. אז יש גם מקצוע כזה, יועצים, כן? אז יועץ בדרך כלל לא נותן עצות. תנו לכם את זה. יועץ עוזר לקבל החלטה. אז זה דבר שני, כן? ראשון זה לדעת, רעיון שצריך ללמוד להקשיב. דבר שני, לא לתת עצות.

זה התפקיד, זה בדרך כלל מה שהרבנים עושים. يعني, אם אתה תבוא ותגיד, האם הגלידה אה, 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 החלבית אחרי ארוחה בשרית אה, צריכה לחכות אה, כך וכך זמן, הוא לא יגיד, תחליט לבד, אתה צריך להבין את העומק הדברים, לא, זה, יש, יש פה משהו אסור, מותר, דברים שהם ידועים בהלכה, טק, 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 לא מדובר על זה. זה לא ייעוץ, כן? אלא זה החלטות, החלטות החיים. בהחלטות חיים שאין תשובה נכונה. אז, אז, אז בדרך כלל הרבנים, מה שעושים, הם עוזרים לבן אדם שמתייעץ איתם להבין מה כדאי לעשות. שהוא בעצמו מבין, לא שהוא מכוון אותו, שהוא בעצמו יבין. לא. הוא... זהו, זה דבר שני. דבר שלישי, אם אשתך מספרת לך משהו ואומרת וזה וזה, אז, אז צריך לדעת איך להקשיב, ומה זה להקשיב? זה לא להיות אובייקטיבי. אתם יודעים על מה אני מדבר? לא? או, אתם כנראה לא נשואים. כל מי שנשוי יודע, כן, שזה, שזה אחד היצרים הכי גדולים בקשר, בשיחה עם אישה. אישה באה ומספרת מה בת דודה שלה עשתה לה, ואיך אחותה צחקה עליה וכל זה, ואז הבעל אומר לאשתו, נכון? היא צודקת? למה? כי הוא אובייקטיבי. זה יצר הרע מאוד מאוד גדול, זוגות הנישואים, של להיות אובייקטיבי. השכינה שלך אה, אה, אמרה נכון, למה באמת שטפת, אה, למה שפכת שם מים וזה, זה נכון, היא צודקת. למה זה לא טוב? להיות אובייקטיבי. זה א', בגלל שאתה מגלה שם אה, ניכור ממנה. לא, אתה לא שופט, אתה לא יודע מה באמת נכון, איך אתה יודע? היית שם, מה שהיא מספרת, אצל גברים נטייה הזאת היא מאוד חזקה, בגלל שהם לומדים גמרא. וגם הלכה, אז בגמרא כל הזמן יש דיונים והכרעות. אז זה ככה וזה ככה וזה, זה. אז אתה רוצה, אז צורת החשיבה היא כבר כזאת שאתה מגיע ל... כאילו, מה האמת? אתה מחפש אמת, אבל היא לא סיפרה לך בשביל, בשביל לבדוק. מה יהיה אמת ובשביל שאתה תשפוט, ואתה לא בית דין, והם לא הלכו, והיא לא הלכה אליך ל... ל... בשביל זה. אלא למה היא סיפרה? היא רצתה לשפוך את הלב, היא חיפשה מישהו שינחם אותה, שיהיה חבר שלה, שיהיה, שיהיה לצידה. זאת המטרה. אבל ה... אבל ה... עמדה פטרונלית הזאת, אם זה פטרונלי, כאילו אתה בוס, כאילו אתה יודע מה האמת, סליחה שנייה אני אדליק. כן, אז אז העמדה הפטרונלית, כאילו אתה סמכות עליונה לד... לבירור האמת, זאת... זה דבר שהוא מ... מרחיק ביניכם. צריך להיות לגמרי תמיד לצידה. כן, נכון, נכון. אז זהו, זה מה שאני, אחד הדברים שאני רוצה להציע לכם, זה ש... זה שאתם לא בתפקיד לתקן נשים שלכם. בשביל לתקן אותם, יש להם... יש, יש העולם, העולם מתקן. אנחנו יוצרים קשר כזה שאנחנו... לא אובייקטיביים, אנחנו אוהבים, אנחנו מקבלים, לא מתקנים. היה לנו שיעור שלם שנקרא יצר המחנך. יש את זה פה בארכיון ב ב וגם ב... אם אני לא טועה, גם ב... יוטיוב, אם השיעורים הללו נמצאים ביוטיוב, אני לא יודע בדיוק, אם הם נמצאים, אז זה שיעור, ככה הוא נקרא, יצר המחנך. אבל בארכיון בטוח יש את זה. ואני, זה לא תפקיד שלנו בזוגיות לתקן, אלא לקבל, לתת תחושה שאת אהובה וטובה וכל זה. אז מחנכים שלה, רבנים שלה, אימא שלה, הם יתקנו אותה. אז זה, זה, זה דבר אה, שלישי. כן? אה, דבר, אה, דבר רביעי. כן, דיברנו שלדעת להקשיב, לא לתת עצות, לא להיות אובייקטיבי, ועכשיו דבר רביעי. לא, כשהיא מספרת משהו, לא, לא להקשיב לה בצורה אסוציאטיבית. זאת אומרת, היא מספרת משהו, ואז פתאום יש לך אסוציאציה. אסוציאציה שפתאום יש מחשבה תוך כדי, שהיא קשורה למה שהיא סיפרה. ואז אתה מתחיל לדבר איתה, על אסוציאציה שהתעוררה אצלך בזמן שהיא סיפרה על נושא הזה. כן, אז היא דיברה שהיא, אני יודע, שיש לה איזשהו קושי היה שם, אני יודע, היא שברה את ה... אני יודע, משהו שם. לא שברה, שהיא הלכה, נגיד, לבית חולים. אז אומרת, אה, גם אבא שלי בשנה שעברה היה בבית חולים. כאילו, או כן, משהו, חברה שלה עכשיו, בבית, היא הלכה לבקר חברה בבית חולים, כן, גם אבא שלי מת בבית חולים. כן. אז אז הבעיה היא בזה שהוא לא שומע מה שהיא מספרת, אלא יש לו פתאום, אה, כן, דרך אגב. דרך אגב, והופ, ומושך את השיחה לכיוון שלו. וזאת טעות, כן? לא, לא נכון לעשות ככה. צריך להקשיב, לשמוע ולהתאפק. לא... זה דבר... ערבי, כן. דבר חמישי, לא להשוות מה שהיא מספרת עם משהו אחר. כל אחת הוא עולם בפני עצמו. אני כשקראתי על, ה... על, ה... על הדבר הזה של <אח> אומנות... אומנות להקשיב, יש ספר על תקשורת, איך לדעת להקשיב. אז בספר הזה היה שם קריקטורה כזאת, אולי הייתי צריך להביא לכם, להראות את הקריקטורה הזאת. שם רואים אה, תאונת דרכים, מישהו שכזה שוכב שם על יד העץ, כזה חצי חצי יושב כזה מפורק, אה, וגלגל אחת על העץ, אוטו שלו מעוך שם, שבור וזהו, כולו כזה מעולף, על ידו עומד איש אחד כזה, שמרגיש טוב, בסדר, עומד, ואומר, זה תאונה זה? לי הייתה תאונה השנה שעברה, זו הייתה תאונה. אז, אז אז זו טעות, כן? לא להשוות, כל מקרה זה העולם בפני עצמו. <תקשיב> לא, זה ספר? זה, זה ספר איך להקשיב, אבל אני לא זוכר שם של ספר הזה. כן, זה ספר על איך לדעת, איך לדעת להקשיב. כן. אה, זה שתי בחורות מאוסטרליה כתבו את הספר הזה. אחת מהן מיהודיה. אה, זהו, דבר נוסף, לא להפסיק באמצע. אתם ודאי מכירים את, המדרא, את המשנה הזאת מפרקי אבות, שאומר שיש שבע דברים בגולם ושבע דברים בחכם. אז החכם לא מתחיל לדבר ראשון מול גדול ולא מפסיק באמצע, עונה לעניין, אם לא שמע אומר לא שמעתי, מודה על האמת, עונה לפי הסדר ולא שותק. זה שבע דברים. וכך ו... גם הפוך, כן, ומה שהפוך הוא גולם. ואישה הזאת שהיא דיברה איתי על זה שבעלה הולך לשמוע טרקטוריסט וכל זה, היא אמרה שבעלה הוא גולם והוא אוטיסט, כן. אז, אז אני הסברתי לה ש... שכנראה בעיה, הקושי ביניהם, הוא בזה שהיא... שהיא עושה כל הטעויות הללו שדיברנו קודם. ולכן זה גורם לבעלה יותר ויותר להסתגר, יותר להתכנס, ולא לרצות לשתף פעולה. וסיפרתי על כל האפשרויות הללו. וסיכמתי את, ה... את זה ב... בצורה... בצורה כזאת, שאם את רוצה שהוא ידבר איתך כמו שהוא דיבר עם טרקטוריסט, אז תהי טרקטוריסטית. זאת אומרת, אם את רוצה שהוא ידבר איתך, תלמדי לשתוק. אז יש סיכוי שהוא ידבר. זהו. עד כאן זה טעויות. שיש בכל ב... המהלך הזה. עכשיו, אנחנו נדבר, אז נגיד, כל הטעויות הללו נפלו, ועכשיו, אתם יודעים ודאי שיש הרבה שמייצים, ואני חושב שזו יצאה טובה, שבעל ואישה ישבו. ישבו פעם בשבוע בערך לפחות איזה שעה, שעה וחצי, ויעשו מין דייט כזה, כן, ישבו וידברו, כל מיני עניינים וכל זה. אני חושב שזה יצא מצוינת, טובה, אבל הבעיה היא שצריך לדעת איך עושים את השיחה הזאת. כי, כי יש זוגות שהם, אוקיי, עושים לימוד. באים, פעם בשבוע לומדים שעה ומתחילים לימוד. אז או שהוא מתחיל להקריא לה גמרא ולהסביר לה שם כל מיני פלפולים וסוגיות, ומה שאמר רבנו בחננאל, ומה שהערוך לנר, ו, וקצות ונתיבות, וזה זה, זה, לא מעניין אותה. ו, ו... אז בסוף של מי הכיכרות הללו? כאילו, אז... מה זה, כערות של נחתום, אז שייתן לו, זה מבלבל לה את הראש, או שהיא מתחילה להקריא לו שם משהו של דברים. בקיצור, זה לא קל למצוא חברותה כזאת עם אישה, אבל צריך לחפש, יש כל מיני דברים שאפשר למצוא, שזה מתאים לשניהם. מה, ש... מה שיותר קשה זה שיחה בין בעל ואישה. כי אם הם לא הולכים על פי כללים מה שדיברנו קודם, אז מה שקורה זה שהיא מתחילה לספר, אז הוא מתחיל לבקר אותה. ו... ולתקן אותה, ונהיה אובייקטיבי, או רוצה לעזור לה, רוצה לשפר אותה, ו... וזה... והיא מתחילה להתנגד. אני... אני גיליתי לך משהו שם ב... מהלב שלי, ואתה עכשיו רוכב על זה, אתה עכשיו גוער בי בגלל זה, אז לא כדאי לדבר, ועוד ועוד וויכוחים. ו... אחת, היה לי זוג אחת שהם כל הזמן התווכחו, התווכחו, אז הוא אומר, כולם אומרים, תלכו לצימר. הוא אומר, מה אני אעשה איתה בצימר או בבית מלון, כאילו, מה, מה אני אעשה איתה? כאן בבית, אז, אז, אז אנחנו מתווכחים והיא יורדת עליי וכל זה, לפחות אני עושה את זה בחינם. שם בבית מלון אני צריך לשלם גם על זה, כן? אז, אז למה שאני אלך איתה לצימר הזה, כאילו... <gülme> אז, אז אז צריכים לדעת איך לפתח שיחה, איך לעשות ככה שצד השני ירצה לדבר איתכם, שיהיה לה נעים, שיהיה לו טוב איתה, כן? זאת אומרת, כל זה, זה דבר שהוא... אז אלו הדברים שאמרנו קודם, כן, את הלאווים, מה לא לעשות. עכשיו, אז כשהם, אז כש... אז הלאווים הורדנו, עכשיו מה זה הנים, כן, הנים, זאת אומרת, כן, איך כן ליצור קשר, איך כן לדבר. Uh, זה אחד הדברים שהם גם מאוד uh, קשים, כי אתם באים, נכון, באים עכשיו מסעדה, באים עכשיו עושים דייט, אבל מתחילים לדבר על שטויות, או בדרך כלל זה או שמדברים על, uh, על פוליטיקה, על ביבי ו וכל זה, או מדברים על דברים בנאליים כאלה, ש או שעל כמה עולה את זה, ועל כמה עולה את זה, ובמקרה הכי טוב זה מדברים על ילדים. וכל זה זה כמובן טעות. בזוגיות זה לא, זה הזמן לא, לא על לדבר, לא על ילדים שלכם, שההוא צריך ככה והוא צריך ככה וכל זה, זה, אלא זה זמן נועד לכם, ביניכם, רק ביניכם. אין שום נושא אחר בעולם שאפשר לדבר עליו, חוץ מעליכם. ביניכם. וזה הקושי, אחד הקשיים הכי גדולים בדייט כזה, של זוג נשוי, כן? כי קשה להיפתח, כן? נכון, לפני החתונה. כי ההבדל הוא שלפני החתונה, שניהם... גם רצו למצוא חן בין אחד של השני, וגם, וגם היו כאילו בעד השני. וגם היו מעוניינים לשמוע מה יש לו לא לומר, אז היא שתקה, היא הקשיבה. או להפך, כן? הוא הקשיב לה, כי זה היה מעניין. אבל אחרי החתונה כבר הבינו את ה... מה היא מספרת שם, תמיד זה אותו, פחות או יותר, אותו מבנה שם, אני לא עשיתי כלום, לא אמרתי לה כלום, והיא אמרה לי, והיא דיברה, לי. אני אמרתי, אני שום דבר, אני זה זה זה, המבנה הזה, הוא מכיר, הוא כבר שמע את זה אלף פעם, ועכשיו הוא עוד פעם שומע, זה כבר לא מעניין, כן, גם לי זה ככה, מתחיל, או שמבקר אותה, תמיד את לא אשמה, תמיד את לא, את בסדר, והיא לא בסדר. ומתחילים, זה מה ש... זאת הדינמיקה שנוצרת אחרי החתונה, כן? מה אתה אומר? בינו זה דבר גדול וחשוב כשיש בינו ובינה דברים אחרים. עצם הקשר זה עצום, זה דבר מאוד מאוד מבורך. מה שקורה הרבה פעמים זה שאין שיחות בינו ובינה. פשוט אין כלום, הם חיים כמו שני קווים מקבילים שאינם נפגשים כמעט אף פעם, ומדי פעם הכל טכני פחות או יותר. אין אינטראקציה רגשית, נפשית, אינטלקטואלית, אלא הכל לצורך. ואם יש ביניהם שיחות, אז זה דבר עצום, חשוב, טוב מאוד, מעולה, כן. <קשר> גם, כן, קשר מצוין. אבל לא זה מה שאני רוצה להגיד, אבל גם זה נושא מצוין, לדבר על עצם הקשר ביניהם, כן, זה נושא מעולה. מה שלא טוב, זה לדבר על משהו מחוץ על שניהם. על נושאים אחרים, נושאים פיננסיים, כמה, כמה אנחנו נוציא כסף, האם אנחנו אה, כאילו נ, אה, נצמצם בהוצאות, נגדיל, נקנה בית, אה, ניסע לטיול, כל התכנונים, כל הדברים הללו, זה לא לדייט, לדייט זה יש רק שני נושאים שהם אה, רלוונטיים, זה או הוא, או היא, או, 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 או קשר ביניהם. זה הכל, כן? אז, אז אז איך עושים את הדייט כזה, על מה מתחילים, איך, איך מתחילים לדבר? אני חושב שהכי טוב זה... זה לשאול שאלות אחת את השני, פעילות לא בנאליות, וגם להתחיל משאלות שתשובה שלהן היא לא קצרה. באיזה שעה אתה מסיים מחר עבודה? בשמונה. או מה אתה רוצה מחר לאכול בארוחת צהריים? שניצל, ואז שתיקות על מה לדבר, כן, אין מה לדבר כל כך. וצריך לנסות משהו שהוא, משהו שהוא, מה שנקרא שאלות פתוחות, שאלות כאלה שהם מאפשרים לצד השני, לא גורמים. אבל מאפשרים לצד השני לספר, לדבר על משהו שהוא קצת, קצת בהרחבה, למשל. מה, מה מעניין אותך בעבודה, מה שאתה עושה? האם זה בכלל מה, כן מעניין, ואם, ואם כן, מה, מה? מה מעניין שם? או... או יש, או, יש כזה, איזה סיפור מצחיק יש לך מהילדות שלך, שאתה זוכר משהו. או אתה פעם ראית איזה אירוע שאין לך הסבר הגיוני למה שקרה במציאות? כל מיני, יש כל מיני שאלות כאלה, שהשאלות הללו זה שאלות שהם מגלים מה יש לך בלב, מה אתה היית רוצה. אם היית צריך להיפגש עם מישהו בתנ״ך, עם מי היית, מכל תנ״ך, עם מי היית בוחר להיפגש? רק עם אחת אתה יכול. למה דווקא עם יואב בן צוריה? מה היה בו? זו דמות מורכבת, הוא לא פשוט. למה דווקא הוא? זה משהו מעניין. ועוד ועוד ועוד. יש גם קלפים כאלה, שבקלפים הללו יש שאלות לא שגרתיות. קלפים של זוגיות. אני מאוד ממליץ, מאוד טוב, יש כל מיני סוגים של קלפים, כדאי לקנות, זה לא, זה... זה גרושים בשביל, בשביל שיחה כזאת בדייט, דייט בין בעל ואישה אני מדבר, כן? כמובן. זהו, כן? אז זה, זה הנושא. לעשות אווירה טובה. זה לא חייבים ללכת למסעדה, לא חי... או בית קפה, זה לא, חי... לא חייב להיות, זה יכול להיות סתם טיול בגינה, שאולי שם בגינה ציבורית כזאת, מה שאתם הולכים ומדברים, אולי זה נסיעה באוטו סתם בכבישים, ונענים ואת... לדבר תוך כדי גשם, ו... וזה כל מיני צורות, כן? אבל זו המטרה, כן? המטרה זה אנחנו. אנחנו יוצרים קשר, אנחנו מדברים, זה זמן שלנו. שום עניין אחר לא פה. ו... וזה טוב באמת לעשות את זה, כמו, כמו שאמרתי, פעם בשבוע, פחות או יותר. ו... כן, זהו, אז, אז זה, זה, זה הנושא של איך להתחיל. עכשיו, יש עוד נקודה שהיא מאוד מאוד משמעותית כאן, וזה דבר אחרון, זה שצריך להשתדל ליצור בין, קשר בין בן ואישה, קשר של אמפתיה. זאת אומרת, שיחות הללו, הן לא נועדות, אומרת, זה כמו שיש בפסיכולוגיה, יש מושג כזה נקרא סופרוויז'ן. סופרוויז'ן זה כש... כשפסיכולוג בא לפסיכולוג יותר מעליו, יותר מנוסה, יותר ותיק וחכם יותר, והוא מספר לו מקרים שקרו לו בחיים, והסופרוויז'ן מתקן אותו, מסביר לו, ו... אז זה לא שיחות סופרוויז'ן. אומרת, זה לא שיחות שבו, שבהם בעל או אישה מתקנים, אלא זה, זה כמו שפיכת הלב, כן? זה משהו של גילוי נשמה. זה משהו כזה שאתה, שאתם מוגנים אחד עם השני, והכל בנוי על זה שאתה רוצה להיות אמפתי כלפי מה שהיא אומרת. זאת אומרת, זה מין ניסיון, מה שהיא מספרת, ניסיון להסתכל על הסיטואציה שהיא מספרת עליה בעיניים שלה. זאת המשמעות של מונח אמפתיה. אמפתיה זה לא סימפתיה. בסימפתיה אנחנו, אנחנו מזדהים, יש לנו... פחות או יותר אותם הדעות, או, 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 יש הזדהות. אמפתיה זה לא הזדהות. אתה יכול להיות לא מסכים איתה בשום פנים ואופן. בסימפתיה אתה מסמפת לה, אתה איתה בדעה הזאת. אמפתיה לא, אתה לא מסכים איתה. אבל אתה מבין אותה. עדיין יש לך דעה שונה. לא היית עושה את זה בשום ואופן. אתה פשוט מסוגל להסתכל על המציאות בעיניים שלה. זה נקרא אמפתיה. ואתה, וזה אחד המרכיבים הבסיסיים ביותר של זוגיות מוצלחת. ליצור קשר נפשי, אמפתי. זה דבר ראשון. דבר שני, כשהיא מספרת את זה, זה טוב שאתה תנסה גם לשקף, לנסות לקלוט, אם אתה, לראות אם אתה קולט נכון מה שהיא אומרת. אתם זוכרים את, בתחילת השיעור מה שאנחנו הבאנו את הניסוי הזה בסוציולוגיה, שכל אחת רואה את התמונה האחרת, אז יכול להיות שאתה רואה את התמונה הזאת אחרת לגמרי ממנה. אז זה טוב שאתה, כל, שאתה משקף, שאתה נמצא איתה ב... שאתה בודק את עצמך אם אתה קולט נכון. ואז אתה שואל אותה, את מתכוונת כך וכך וכך? כן, זאת אומרת, או... אה, נגיד, אה, את מתלבטת בין, אה, בין זה וזה? או מה שהפריע לך בעיקר זה זה, זאת אומרת, אתה חוזר על מה שהיא אמרה בצורה של שאלה, אם אתה באמת קלטת אותה נכון, כי יכול להיות ש, שכל מה שאתה קולט, זה, זה בכלל משהו אחר לגמרי. אנחנו, יש לנו, כמו שאמרתי בתחילת השיעור, יש לנו יצר, מחשבה כזאת מוטעית, שאנחנו חושבים ש, שאנחנו, שכולם רואים כמוני. אז לכן אתה בודק את זה, אתה שואל, זה מה שהתכוונת? היא אומרת, כן, או לא, בכלל לא, זה משהו אחר, אני רוצה להסביר, ואז, אוקיי, בסדר, מסבירים. עכשיו אתה אומר, זה מה שאמר? כן, עכשיו כן, הבנתי, הבנת, כן? נכון, יש דבר כזה נקרא בזוגיות, שיטה מסוימת שנקרא אימאגו, שזה המציא את זה הרגול הנדריקס. עם אשתו, שהשיטה הזאת היא מדברת על פתרון קונפליקטים. איך לפתור קונפליקטים. אני לא מדבר בכלל עכשיו על פתרון קונפליקטים. שם זה צריך להיות שאחד מאשר לשני שהוא הבין נכון מה שהוא אמר ביחס לקונפליקט ביניהם. אני עכשיו מדבר סתם כל, כל, כל נושא, אתם ביחסים טובים, קשר טוב, הכל זורם, רק היא מספרת למה שהיא נפגעה מאחותה. אז אתה שואל אותה, זה מה, שזה, זה מה שפגע בך בעצם? כן, זאת אומרת, אתה נמצא איתה באינטראקציה. זה, זה העניין. דבר שני, דבר שלישי, זה צריך לשקף גם רגשות שלה. למשל, את הרגשת פחד במקרה כזה, או נעלבת, בגלל זה את כעסת עליה, רגשות, כן? לשקף רגשות. או... כן? זה גם מאוד מאוד משמעותי, שבן אדם מבין שאתה לא רק קולט אותו באופן אינטלקטואלי. אלא גם uh, אמוציונלי, גם רגשי. Uh, וגם זה, כש, כשאתה שואל שאלות, כל מיני שאלות כאלה שהם, uh, שהם עוזרים לבן אדם בעצמו, כאילו להבין מה מה קורה, מה, מה הולך לו בלב, ואתה, למשל, מתי זה התחיל, או איך זה התחיל? זה שאת, נגיד, את מקנאה ב... בחברה שלך. יש לה, אשתך פתאום, יש לה אובססיה שה... שהיא מקנאה בה, היא כל הזמן משווה את עצמה, וזה, ואצלה זה תמיד יותר טוב, ואצלה זה ככה, ו... ו... אז במקום להגיד, מה את מקנה בה בכלל, כן, הסרק וזה, הקנה זה דבר מביאה, מביאה את, מוציאה את האדם מן העולם, ואתה מתחיל לצטט לפסוקים משהו על הקנה. זו טעות, לא טוב לתקן, לא טוב לשפר אותה, ולא לגאור בה על זה שהיא מקנה, ושום דבר, את מבין, זה, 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 רק להבין, רק להיות לצידה, רק, אתה כן יכול לעזור, להגיד, מתי זה התחיל? אה, שם, או מה זה מחולל בך, הקינה הזאת. את מרגישה מושפלת, את מרגישה ככה וככה, זו שיחה, שיחה ביניכם, שאתה לצידה. כשיש סוג כזה של מערכת יחסים, זה דבר שהוא... מאוד מאוד מחזק את האחדות בין בעל ואישה. זה, זה בעצם הופך להיות לעיקר הקשר הזוגי. כל השאר, ילדים, מצב פיננסי שלכם, האם אתם קונים בית, לא קונים, אחד, מה אתם תעשו, ואיך, ואיך המשפחה שלו מדברת עלייך, כל זה, זה הכל מסביב. זה לא העיקר, העיקר זה הקשר נפשי, רגשי, קרוב ביניכם. זה שאתה יודע שאתה רוצה להיות ידיד נפש שלה. והיא רוצה להיות לצדך. היא כל הזמן, זאת אומרת, היא ה... אה, ידידת נפש שלך. זה מה שעושה את הקרבה בזוגיות. ודבר אחרון, מה שאני רוצה להגיד לכם זה סיפור ש... שראיתי אותו, ב... יש סרט רוסי שלפני 60 שנה, עשו אותו לפני 60 שנה, שחור לבן כזה, מאוד מאוד יפשן, אבל היה שם משהו ש... הרשים אותי מאוד, ואני ו... מספר עליו ככה, כשמדברים על הנושא הזה. והסיפור שם כזה, שם מרים בית ספר, סובייטי-רוסי שם, שם, שם באיזה, באיזה, באיזה עיר, לא ברור גם איפה. ויש כיתה, ילדים, תלמידים, מורים, ספר, כאילו הסרט על, על בית ספר. ובאחת התמונות שם בספר יש מורה לספרות שהיא מבקשת מכל התלמידים לכתוב חיבור שנקרא מהו העושר. וזה הנושא של החיבור. והציפייה שם הייתה משהו שאו שאושר זה להיות קומוניסט ולבנות מולדת ולתרום לחברה וזה זה נקרא אושר, זה, ככה זה מצופה מתלמדים שיכתבו, או שיכתבו על אושר שהם, שהם נמצאים שם באיזושהי יצירה ספרותית שם, מלחמה ושלום של טולסטוי, שאושר של, של גיבורה ראשית שם וזה וזה וזה. ו... וכל אחד שהילדים יושבים ו... וכותבים שם על עושר. יש שם ילד אחד שהוא מעתיק, אז... אז מורה אומרת שם ככה, הוא גונב את העושר של מישהו אחר, כן, הוא... זה כל מיני שם. אחת כותבת באמת על הקומוניזם, אחת כתבה העיזה לכתוב שהיא רוצה משפחה גדולה. ושיהיו להם הרבה ילדים, וזה עושר, כל מיני, כן. וילד אחת יושב שם, זה מדובר על כיתה י' בערך. ילד אחת יושב ולא כותב כלום. יושב כל השיעור ולא כותב. ואז מורה אומרת לו, אתה, אתה לא תעבור מבחן, זה חיבור, חייבים לכתוב, ואם אתה לא, אז אתה, אתה בחוץ, אתה לא תקבל ציון. הוא לא כותב, יושב, חושב מול מחברת ריקה, מחזיק עט ביד ולא כותב. ככה מורה עוברת, עוברת, שיעור שלם, טה-טה-טה, לא, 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 ואז טר יש צלצול, זהו. כולם להחזיר את העבודות שם, כולם מחזירים עבודות, והוא גם הולך, מביא את העבודה שלו, את המחברת שלו. והיא לוקחת את כל הביתה, בודקת את כל, ה... כל העבודות, עושה ציונים, נותנת, מתקנת שגיאות, תתתתת, מגיעה למחברת שלו, פותחת, והיא רואה שהיא כתב שם משפט אחד. והמשפט הזה הוא מאוד מאוד חזק. הוא כתב שם, עושר זה כשיש מישהו בעולם, שמבין אותך. זהו. זה החיבור שלו. ו... וזה היה מאוד ככה חזק על רקע של המורה הזאת שם בסיפור, היא, היא גרושה או רווקה זקנה, כן, היא רווקה זקנה. שם לבד, גרה לבד, וזה, וזה, וזה ככה פתאום היא, ככה זה קלטה את זה, שזה, שזה באמת התשובה. ואני חושב שזה, שזה בעצם השאיפה שלנו בזוגיות. כמובן, יש עוד דברים אחרים. אבל יש משהו שהוא תנאי מאוד מאוד גדול. לדעת להקשיב. לדעת להיות ב... שיש מישהו בעולם שמבין אותה, את אשתך. תהיו כאלה. נעצור כאן.